טוב, אני במגדל מיטאון. אני אגיד את זה במילים יפות. מגדל שלא הייתי רוצה לגור בו. שמעתי מספיק סיפורים על מה שקורה כאן בבריכה, עם כפכפים ודברים מהסוג הזה. אבל לאכול במסעדה החדשה של יוסי שטרית, בהחלט אני אשמח. אתם יודעים, אני אכלתי אצלו במשיה, בעוד מסעדות, קיבל את זה תמיד ציונים גבוהים. היבה. God knows מה זה אומר. שלום. ברוכים הבאים להיבה. שלום. מה, כולם מדברים אליהם ככה או רק אליי? כולם? אני אבדוק את זה. ככה פה ביס ראשון להתחיל את הארוחה שלך, זה טאקו של אופי, מעט אמבה ולימון כבוש. וואו. הכל בביס אחד. שלום, ערב טוב. ערב טוב. יש לי שאלה. כולם פה עם גופיות. אני לבשתי ג'קט לגודל המאורע. חם לי. תרצה שניקח לך אותו בשביל... לא, אני רוצה מזגן. מזגן. אז אין שום בעיה, אנחנו מיד נפעיל אותו. אוקיי. אני יכול להציע לך משהו לשתות בינתיים? כן, מים מה? או סודה? מים מינרלים מוגזים. מים מינרלים מוגזים. חם לי. אז ברשותך אני אספר לך מה הולך להיות הערב. כמה מנות? הבנתי שיש פה 1,000,000 מנות, וזה לוקח 3 שעות. אין לי זמן. זה פחות או יותר יהיה בין 9 ל-13, תלוי איך אתה מחשיב אותם, כי לפעמים הן מגיעות לג אחרי לג ולפעמים ביחד. טוב, אני בינתיים עד שיהיה פה מזגן, אני הולך להיות חורני פה כמו כולם, ואני אהיה עם טישרט שחורה. אז מסעדת היבה, מסעדה שבנויה בעצם על תפריט ים תיכון ארץ ישראלי. מה זה היבה? היבה זו הילה. בגדול מה שאנחנו עושים זה בעצם מטבח ים תיכון ארץ ישראלי, הן מבחינת חומרי גלם, הן מבחינת מנות מסורתיות שעברו אדפטציה זו או אחרת. כל מנה אנחנו מתפעלים אותה ומטפלים בה בהמון ידיים שעוברות. זה לברכיים? זה לברכיים. זה בטח עלה מיליונים הדבר הזה. אבל החוטים פה יוצאים. תודה. יש לנו כאן, בתוך הבצל הסגול, קצף של בצל מקורמל עם קרוטוני בריאוש וכמון ועלי זעתר צלויים מעל. פה על האבן יש לנו עוגיית מדלן שבתוכה יש לנו קרם של בצל מקורמל. למה להגיש עוגייה במנה הטרום ראשונה? זה אתה כבר מכיר את יוסי הרבה זמן. אני בהיילן. עוגיית מדלן, כתבו עליה ספרים, אתם יודעים. זה באמת בתוך בצל. ועלי שלכת. לא, יש פה בעיית אקוסטיקה במקום הזה, אני שומע את השיחות של כולם. לא ניכנס לג'יימס ג'ויס והכל, אבל העוגיות מדלן בדרך כלל לא ממולאות בבצל, אלוהים. מוזר. אני מרגיש שאנחנו מתחילים פה איזה מסע קולינרי, שובר מוסכמות, העוגייה דווקא מלוכה, המרק הזה הוא מתקתק, ומאחר שיש לי פה איזה 14 מנות, למרות שהן קטנות, אני אשאיר מקום. טוב, אנחנו ממשיכים בעוד 2 ביסים. יש לנו כאן קרקר מזירי דלעת, מעל זה יש לנו בעצם ממרח צ'ירשי, שזה ממרח דלעת מהמטבח התוניסאי טריפולטאית. כאן יש לנו בעצם קונוס, הקונוס עצמו עשוי מחציל שחרכנו על הגריל פחמים, ומעל הכל יש לנו בעצם מיקס של עלים אביבי. תשמע, זה יפה. זה יפה, וזה גם טעים. כן? זה אנחנו תכף נדע. בתאווה. תודה. זה ממש עזר להגיש לחברה, או לחבר. מוזר, לא? וואו. אני כבר קולט שאני במסעדה, שזה או צלש או טרש. האימור פה מאוד גדול. אוי, זה גאוני. זאת בינתיים ההברקה שלהם. נקסט. אני רוצה לשאול אותך משהו. כן. אני נראה לך אלכוהוליסט? אתה לא נראה לי אלכוהוליסט. יצאתי מ-AA או משהו? חלילה. איך זה יכול להיות שאני יושב אבל אין פה תפריט יין, שתייה? חלילה. יש לנו תפריט יינות מצוינים וגם יש לנו קוקטיילים קלאס. לא, יפה. נביא לך מיד. תודה. לא, אני כבר חשבתי שחושבים עליי דברים. זה התפריט שלנו. ניסינו לייחד את התפריט קצת להיות יותר מיוחדים מבחינת הזנים והאזורים.
דברים שהם יותר מתאימים דווקא הבקבוקים במחירים סבירים, אני חייב לומר. נכון. זה משהו שגם הייתה לנו מתי מחשבה. מצאתי במסעדה יין ב-140 שקל בקבוק? רגע, מה זה 20 שקל פה לכוס? אנחנו חצי כוס. מוצאים גם חצאי כוסות, נכון, כדי שאנשים יטעמו כמה שיותר מבחר. אוי, זה כל כך יפה. זאת ממש מנה יפה. יש לנו כאן, בתחתית, טרטר של לוקוס. מעל זה יש לנו בעצם הדפים הלבנים. זה בעצם ראש סלרי מוחמץ. ומה שאני שופך כעת זה בעצם מיץ מהגבעולים והעלים של הסלרי עצמו. שיהיה בתיאבון. וואו, תראו, זה נדיר לבוא למסעדה ולאכול מנות שבחיים לא אכלתי. גם השילובים לא אכלתי אף פעם, גם הטעמים, המרקם, גם כן חלק קריספי, חלק רך. ואתה חושב פתאום, אתה אומר, יש שם בן אדם שחושב על מנות, מביא מנות, שאנחנו לא מכירים, הרי רוב המסעדות שאנחנו הולכים, אנחנו מכירים הרי את כל המנות, הכל וריאציות של אותם דברים, גם זה צלש. אנחנו עוברים פה אוי, זה גם נורא יפה. לא ראיתי מנה כזאת יפה הרבה זמן, למרות שיש כאן פרחים. אז יש לנו כאן שתי מנות, אחת פה זה בעצם, בתחתית יש לנו את הסקורדליה, במקור מיוון, כולם מכירים על בסיס שקדים, אנחנו עושים את זה על צנוברים, ומעל זה יש לנו קייל בתוך ג'וספר, שזה תנור על גחלים, זה בעצם נותן גם טיפה קריספיות, גם טיפה עישון. כאן יש לנו בעצם בתחתית מרציפן מלוח משקדים, יש לנו נגיעות של גבינה טולום, גבינה מהמטבח הטורקי, מזכירה קצת פטה. זה היה כאילו, אני הגעתי לשלב של עיקרית כאילו? ראשונות. זה בעצם הראשונות שלנו. אז מה היה עד עכשיו טעימות? ואנחנו באפטה, כן. לא מאמין, הגענו רק לראשונות. ממש מסעדת משלן הפכנו להיות פה. וואו. אני צריך חמאה. תשמעו, בא לי להרוס את התמונה היפהפייה הזאת, אבל אין ברירה. קייל למשל, אני לא ממש אוהב. בוא נראה. רגע, אני לא אוהב קייל. מבחינתי, עכשיו אפשר לקום וללכת, מנות פשוט נהדרות, באמת. תמיד יש את הבעיה הזאת בטלוויזיה להעביר ריחות, מרקמים, טעמים, תאמינו לי, עונה לי פה על כל ההגדרות. זה גם ההסבר לכל מי שתמיד אומרים לי, מה אתה הולך למסעדת משלן, משלם כל כך הרבה כסף, מקבל איזה מנות כאלה קטנות. לא, עוד מנה קטנה ועוד מנה קטנה ועוד מנה קטנה ועוד ועוד ועוד. אתה מפוצץ. שלושת המנות שקיבלתי פה עכשיו פשוט מצטיינות. אוקיי, יקירי. התחלף לי המלצר. ממש. שלום לך. לך אני מרשה להוריד את המסכה. כן, כזה? נוריד. מה זה? זה קובה חמוסטה, אבל עם סרטנים. שיהיה לך בתיאבון. רגע, לפני שאתה בורח. איך על זה? תקשיב, מסעדה קטנה. נכון? אתה רצית, נכון? לגמרי, זה מה שרציתי. כאילו נורא מעט. כן, 40 מקומות ישיבה, אבל זה 40 מקומות ישיבה שכל אחד מהם מקבל 14 מנות, זה המון. אבל אני רוצה לדבר איתך על הכסף. כי כאן זה עולה בעצם, נכון? 450 שקל 450 שקלים לסועד. לא מטר ווטר. טוב, אז קודם כל הרבה מאוד פרודוקטים, הרבה מאוד עשייה. לטובת הארוחה שאכלת כאן עובדים כאן 17 טבחים. חוץ מיין, הכל included כאן. טוב, יאללה, שלא יתקרר. תודה. זאת מנה נראית משלן לחלוטין. קובה ממולא בבשר סרטנים. נשבע לכם, לא אכלתי בשום מקום בעולם. אכלתי בשר סרטנים בהרבה אפשרויות, לא בקובה. הערה, הרוטב פה מאוד חמוץ. בשר סרטנים זה דבר מאוד עדין, והחמיצות של הרוטב מסתירה קצת את הטעם שלה. זה גם מעניין אותי. קובה מסורתי, עם בשר סרטנים, איפה נשמע דבר כזה? וואו. אוי, סוכריה על מקייל. יש לנו פה בעצם את הסוטלט שלנו, אורז עם חלב. אנחנו לקחנו את זה הגרסה המלוכה שלו. מעל הכל שקד עגל. אורז עם קיימק. גם כן, שילוב שבחיים לא אכלתי. אבל ספין מצוין. וואו. לא אכפתי בכל הרעש מהשולחנות פה.
לא אכפת לי מכלום, אני נהנה. מנה מופלאה בעיניי גם, כמו הקודמת. תשמעו, אם היה משלן בארץ, 2 כוכבים בוודאות הוא היה מקבל, אני אומר לכם. אבל בואו נחכה, יש עוד מנה. אולי נוריד כוכב. וואי, הבאת לי את כל הגינה, אני רואה. אז הגענו למנה העיקרית שלנו, שוק של טלק. בתחתית יש לנו בורגולים בארץ. הרעיון זה לקחת פיתה, לשים אותה בצלחת, לשים הכל מהכל, לגלגל לאכול. תראה שכבר אין לי תיאבון, אבל אני לא יכול שלא לטעום, תראו איזה צבעוניות. אתה ראיתם ככה בשר בקר. אני משחק עם האוכל ואני נהנה. טוב, אתם כבר יודעים מה אני הולך להגיד. אז בואו נעבור כבר ישר לקינוח, כי את 2 כוכבי משלנו כבר קיבל. הגענו לחלק האחרון, המתוק והטוב. צריך את עזרתך בבקשה, שתשבור עם גב הכף את מה שקורה פה למעלה. מה ששברת בעצם זה טוויל חלב מיובש. בעצם בתחתית עוגת מרים לך קרמו של דבש מעל זה. שוב טעמים שלא טעמתי. זה קינוח לא מתוק מדי. הוא מסתתר בול בבטן אחרי כל הארוחה המטורפת הזאת. אתה לא מרגיש פתאום איזה משהו שגורם לך לרצות להקיא, כי זה גדול מדי, מתוק מדי, מלא סוכר. רגע, אז תחליף תה? אנחנו מארחים אותך בבית שלנו, אנחנו מוצאים בבית מים עם נענה, ככה לסוף, להקל הכל. אני בבית שלי מוציא קוניאק לסוף, אבל לא משנה. כן, כוס יין, והארוחה שלנו, כי כל המים המינרליים וכולי, הכל חלק מהאוכל. 475 שקלים, תקשיבו, מגיע. אז מה אני כבר מחפש? שף יצירתי שלא מעתיק מאחרים, שף שמעז, ולפעמים גם יכול להיכשל, אבל הוא לפחות מעז, אמרתי את זה כבר, זה או צלש או טרש, וברור לכם שזה צלש לשף יוסי שטרית. חוויית אוכל מפתיעה, אתה מרגיש את השף הזה בכל מנה והשירות היה נפלא. אז היה לי חם, ועם הקובה הרוטב היה חמוץ מדי, אבל אנחנו ממש לא נהיה חמוצים, אנחנו נאמר שפו, 9 במדד שלנו.